טנא מיוחד, כתבה ריקי זקן. פירות אהבה בסלנו, ביקורים היום הבאנו. פירות עם מתיקות הריח, פירות סביבם הזר פורח. סביבם אני מנצח. פרי הידידות, פרי הסובלנות, פרי הסליחה, פרי השמחה. פירות של ברכה, לי ולך. בטנא גדול יושבים פירותינו, בטנא עגול. וסביבה מעופפים פרפרים יפים. פרפרי תקווה, פרפרי הקשבה, מנגנים שיר אהבה. והטנא מלא בפירות מובחרים, הבאנו ביקורים.